רגע של מושג. לאה אמנו זכתה להביא שבטים לעולם. כל שם שבט משמעות. בא יהודה לעולם, קרא לו יהודה, על שם, הפעם עודת השם, אני מודה לבוא עליו, יהודה אני מודה לו. אומרת הגמרא, מיום שנברא העולם, לא היה אדם שאמר תודה על השם, עד שבאה לאה ביהודה. זה הגמרא. כולם שואלים שאלה עצומה. לא אמרו תודה? כן אמרו. אדם הראשון אמר תודה לשם. אברהם אבינו, יצחק, אמרו תודה. מה הגמרא אומרת? יום, לא היה אדם שאמר תודה עד שבאה עליה. מה שונה התודה שלה משאר התודות שחשובה? סיפור בירושלים, היה הרבה של ירושלים, הרב שלום משש עליו השלום. היה גאון אדיר היה. הוא יודע, כתורה כולה. רבת של ירושלים, רב הראשי ירושלים. חיבר ספרים. גאון בכל היה, שולט. היה הולך עם מקל. מקל שנשען עליו. מקל יפה כזה, הולך עם מקל כל הזמן. יום אחד מסר שיעור לרבנים. באיזה אולם בקומה שנייה. שהוא בהלכה היקף גדול, דיבר איתם, ככה, איך פוסקים, איזה שיעור מקיף. נגמר השיעור בקומה שנייה, הוא בא יורד במדרגות, המקל החליק ונפל לו. למטה. רצו להביא לו את זה, אומרים את הרב שיורד לבד. במדרגות, לבד, אין לו שום בעיה, לא צולע, כלום, הוא צוחק. אמרו לו, כבוד הרב, מה אתה מחזיק בכל אם אתה בריא? קודם תראו, לפני 10 שנים עברתי ניתוח, וניצלתי בנס, נס עשד. ואחרי כן, חודש ימים הלכתי עם הכל, חייב הלכתי עם הכל. אמרתי לעצמי, עכשיו אני בריא, כדי לא לשכוח את הנס שנעשה לי. לא לשכוח איתי עם מקל, חייתי לעצמי, לוקח מקל, הולך איתו לזכור כל הזמן, הנה השם עשה לי נס. כולם אמרו תודה לשם, חד פעמי, חד פעמי. מה אמרה לאה? הבן שלה, יהודה. אני מודה לו, כל הזמן, יהודה, יהודה, יהודה. לא לשכוח את מה שהיה.